מחשבות טובות. כתבה ריקי זקן. מחשבות טובות. אצא, אקטוף. מחשבות טובות. חברתי השמש, תעזור. תצא השמש. תפיץ כאן אור. עם סל גדול ומחצלת וחברים קטנים המסמנים לי את הדרך. אקטוף מחשבות טובות על ענני נוצות, על עדר הצון. לכבשה טועה, אעזור לחזור. יד ביד, נצעד את השביל הדק. נשמע את אחיה מרחוק קוראים. קוראים לדוד משה, לשוב מנערים, כי יגיע שעת בין הארבעים. חברתי השמש, תעזור ותחליש מעט את האור. לכן תחזור הציפור, ובמקומה יצא ינשוף עם עיניו החכמות. נצא יחדיו לטיול קצר ביער הגדול, וינסה ינשוף ללמד אותי לעוף, והינשוף ינסה ללמד אותי לא לפחד. אפילו ביער גדול אצא אקטוף מחשבות טובות. אחזור למחצלת, אארוז בקפידה את כל המחשבות הטובות בתוך הסל, ואשוב הביתה.